claque-lui de ta... Ok. Et... Animation est très élevée, l'histoire t'a libéré. שלום לכולם. אני אציג את הטענות בעד הגבלה של שכר הבכירים במשק. אני אציג שתי טענות. טענה ראשונה היא טענת חוסר הצדק, שכולם מכירים אותה. טענה שנייה זה הרעיון שחוסר הגבלה של שכר הבכירים במשק, אם אנחנו נגביל אותו, כלומר אם אנחנו לא נגביל את השכר, אז אנחנו נביא למעשה להגדלת צריכה ולהעלאת רמת החיים במדינה שלנו. אוקיי? אז טענה ראשונה, אנחנו נדבר על חוסר הצדק. סך הכל, כולנו בני אדם שווים. כולנו נולדנו בצורה שווה, גזע, מין, דת. אנחנו מצפים בסופו של דבר שלכולם יהיו הזדמנויות שוות, שלא יהיה בן אדם אחד שהוא מעל לבאדם שני, שיש שוויון בין כל האנשים. והגבלה של שכר של בכירים במשק, למעשה, אם אנחנו נבצע את ההגבלה הזאת, אנחנו נצליח לארגן סוג של שוויון בין בני אדם. כלומר, שלא יהיו אנשים שהם מאוד עשירים, ומצד שני אנשים שהם מאוד עניים. אנחנו לא בעד חוק הג'ונגל. חוק הג'ונגל למעשה אומר שמי שחזק שולט ומי שחלש נטרף. אנחנו חברה אנושית, אנחנו רוצים שאנשים חזקים יעזרו לחלשים, שיתמכו בהם, שלא ידרסו אותם, שלא ירמיסו אותם, שיהיו להם זכויות שוות, זכויות ליהנות מאותם דברים שנהנים מהם גם אנשים שהם בעלי אמצעים יותר גבוהים. גם המחאה החברתית למעשה הבסיס שלה היה מחוסר צדק, כלומר היה פה חוסר צדק חברתי שסוג מסוים של אנשים, האלפיון העליון, קיבל את כל המיליונים והעשירון התחתון, או אפילו העשירון השמיני והשביעי הרגישו מאוד מנוצלים, עובדים, קשה להם לקנות את המשכנתה, קשה להם לסגור את החודש ומפה צמחה למעשה המחאה החברתית. הרעיון הוא בעיקרון לקחת מהחזק ולתת לחלש. טענה שנייה שלי, למעשה, הרעיון הוא שאם אנחנו לוקחים מהחזק ונותנים לחלש, אנחנו מביאים לגידול של הצריכה במשק ולהעלאה של רמת החיים של כל המשק כולו. איך זה עובד בדיוק? אתן לכם הסבר. לדוגמה, בן אדם שמרוויח סדר גודל של מיליון שקל. אז הוא מרוויח חודש אחד מיליון שקל, קנה דירה. חודש שני מיליון שקל, קנה עוד דירה. חודש שלישי, שם את מכבי ורוויח למשהו. אבל בסופו של דבר, התרומה למשק היא לא תרומה ממשית. מצד שני, בן אדם שמרוויח שכר מינימום, בסדר גודל של בסביבות 4,000 שקלים לחודש. אז יש לו הגבלה מסוימת של תרומה שלו למשק. הוא יכול לקנות רק את המוצרים הבסיסיים שלו. לא יקנה למשל, הוא לא יטוס לחו"ל הרבה, הוא לא ינפוש בארץ הרבה, הוא לא יקנה מכונית חדשה. הצריכה שלו נמוכה. ברגע שאנחנו לוקחים כסף מהעשיר ונותנים לחלש יותר, למעשה אנחנו עושים פה איזה ויסות מסוים, אנחנו לוקחים מהמיליונים, כלומר השכר הנמוך של 4,000 שקלים הופך להיות שכר יותר גבוה, נגיד סדר גודל של 10,000 שקלים, ובסכום של 10,000 שקלים אפשר ללכת לטייל בארץ, לפרוש בבתי מלון, אפשר גם כן לצרוך, הצריכה יותר גבוהה, לצרוך מאכלים יותר גבוהים, יותר יקרים, ללכת למסעדות. ופה למעשה אנחנו יוצרים סוג של שוויון, וגם כן מעלים את הצריכה ואת רמת החיים של כל המדינה כולה. אתה רוצה להגיד, מה זה סוג של שוויון? זה כולנו יהיה שכר שווה, כולם ירוויחו אותו דבר? אנחנו לא נוגעים על שכר שווה, אנחנו אומרים שלחלק את העוגה בצורה שונה. אוקיי? אם קודם העוגה הייתה מבחינת ההכנסה 80% בשכר שהוא יחסית נמוך ו-20% בשכר שהוא גבוה, אז העוגה תהיה בצורה אחרת, 40-60 למשל. איך הבאת את הנתון? אמרת שאם אנחנו מבינים את שכר הבכירים, אני יכול להגיע גם עם משכורת מינימום של 4,000 שקל, 10,000 שקל. מדבר פה על צמיחה של 150% בשכר המינימום. זה משהו שהוא מבוסס, משהו שהוא... כן, אפשר לקחת, אתה לוקח בעיקרון מהשכר של העשיר. נותן לבן אדם שהוא יותר חלש, שכר יותר גבוה. אבל ברמה של 150%. נתתי לך בעיקרון דוגמה.
דוגמה של קיצונית, אבל זה בגרום מבהיר את, את היכולת. לסיכום, אני רוצה לסכם ולהגיד בעיקרון שההגבלה של שכר בכיר תביא לתיקון של חוסר הצדק ולהגדלה של רמת החיים במדינה.